הגמרא פה מביאה את הפסוק שכל פינות שאתה פונה לא יהיו אלא דרך ימין. אז אנחנו נבין את הדברים, אנחנו רואים פה את הכבש. הכהן שבא להזות על גבי המזבח, הוא צריך להקיף את המזבח, כי כל קרן הוא צריך לשים עליה טיפת דם. יש לו יציאה מהכבש הרחב לכבש הדק שמסומן בכחול, שמוביל אותו לסובב, זו הבליטה שבולטת מהמזבח, שלוש עמות מתחת לגובה פני המזבח. כשהוא מסתובב, הוא פנה מהדרום ימינה, כשהפנים שלו לכיוון המזבח, אז זה יוצא שמדרום הוא פונה ימינה.